מה הסיבה למצוות סוכה? צריכים להבין שהסוכה יש בה דבר נפלא ביותר. אחרי שהיינו בראש השנה, שם ברוך השם התפללנו כמו שצריך, שמענו את השופר. לאחר מכן הגענו ליום הכיפורים, שם הפכנו להיות כבר כמו מלאכים. לא אכלנו 24 שעות, לא שתינו 24 שעות. יש כאלו שעמדו אפילו רוב הזמן של ה-24 שעות הללו. יש עוד שאפילו לא דיברו מילה אחת של חולין במשך כל הזמן של יום כיפור. איזה אנשים קדושים. אבל לצערנו הרב, האדם ברגע שהוא מגיע לדרגות גבוהות מדי, השטן מתעורר ואומר לו, הנה אתה כבר רב של כל ישראל, אתה אפילו יותר טוב מהחבר שלך. וכאן האדם עם הגאווה העצמית שלו, הגאווה הפסולה הזאת, הוא יכול ליפול. מגיעה הסוכה, הסוכה הפשוטה הזאת, סוכה שאין בה כלום. 3 קירות זה כבר מספיק, אין בזה שום דבר. מה זה הסוכה? זה דבר פשוט כל כך. זה בא להגיד לאדם, מי אתה? איפה אנחנו? האם אנחנו באמת הפכנו להיות כבר הרב עובדיה יוסף ואחרים? צריך קצת ענווה. הסוכה מגיעה ומורידה אותנו קצת, טיפה נותנת לנו קצת ענווה. ואז אנחנו נגיע לשמחת תורה. עם הענווה הזאת, עם התארה הזאת שיש בנו, אנחנו נוכל לבוא ולקבל את התורה, נשמוח עם התורה באמת, כי זה באמת התפקיד של שמחת תורה. להגיע למצב של שמחה אמיתית עם התורה. שיהיה בעזרת השם חג שמח.